waking up. I made a dumb mistake, enough to make an earthquake. Welcome to a new day, to a new day. שלום לכולם, היום אנחנו בפרק השלישי עם יונתן וגלדוס חופרת. וכמובן לידי זה הירו TMC, הידוע בשמו תמיר. מה אכפת לי? אני אוהב לדבר. אני אדבר. אני לא אפסיק לדבר לעולם. לעולם. מה לזה? וואי! זוז כבר! לא רפה. פאק. אאוץ'. הרגע תוריד את מה שאמרתי. נכון מה שאמרתי? תוריד את זה בעריכה. נראה. איפה אני לעזאזל? אתה תקוע איתי. רק איתי. היי. ביי. איפה אתה לעזאזל? אתה כנראה איפה שהפורטל שלך. כן. לאן אנחנו הולכים לעזאזל? עם מי אבא שלך מדבר? אתה יכול להגיד לי או שלא? סתם אני סקרן. יודע מה? לא משנה, אני לא אתערב לך בחיים. בסדר? בסדר? כן. רגע, בוא פשוט נעבור לכאן. סקרן פורטל. זה לא איפה שהיינו קודם? כן. זה כן? כן. אני עוקב אחריך, חכה לי! אני יודע מה לעשות. לא! אני תקוע! לא משנה. אבל אני יודע מה לעשות. יונתן. מה? תשים פורטל מתחת שאיפה שאתה עומד. תשים פורטל שני לאן שאני מסתכל. כאן? לא, תלחץ פה? טאב. לא, תלחץ טאב. רגע. אני רק שנייה רוצה. לא, אתה עושה את זה מאוד קרוב. הנה, לא, הקיר הזה. לא, בעצם הנה אתה כבר... כאן? לא, אז אתה רואה זה? את האלכסון? לא, אתה רואה את האלכסון למעלה? כן. נו. אוקיי, עכשיו תן לי לנסות. אל תזיז. שמתי את זה איפה לא, כאן. אל תזיז, אני קופץ. בסדר. לא! אתה אמרת לי לשים כאן. אני אמרתי לשים פה. הנה, מרוצה? תעשה את הקפיצה שוב. אתה אמרת לי לשים... תמיר, אבל אתה אמרת לי לשים על הקיר הזה שכאן. לא, ועוד שם. אמרתי את זה כי חשבתי שאתה במקום אחר. בהתחלה אמרתי את זה, ואז אמרתי... אז לא משנה, לא שמעתי אותך אומר את זה, זה למה. יאללה, תעשה את זה שוב. אני פותח לך. לא, אני לא יכול. אנחנו... הנה. איפה קומפניות? הנה, זה זרק קובייה. אליי. כך. תביא לי אותה. איך אני מגיע לשם? אתה נכנס לפורטל שלך. לא, בעצם לא. אין לי שמץ. תקשיב. מה? תצא מהמקום הזה, תלך למקפצה. מקפצה? איך אני אגיע לשם? איפה אתה?
לא משנה, דקה. הנה. איך? אני... שמע, לא, אל תעשה ככה. בסדר. עכשיו, נו, מכאן. תנסה איכשהו לחזור למקום עם הטרמפולינה, ואז אני אעשה לך את אותו דבר. אבל איפה הטרמפולינה? שכחתי איפה היא. תעבור דרך השער הזה שמוחק לך את הפורטלים. ואז תשים טוב, עברתי. סבבה, עכשיו תקפוץ בטרמפולינה ואל תזוז כשאתה קופץ. כאילו פשוט תעשה את המקומות. וכשאתה קופץ אל תזוז. אוקיי. מה זה הכפתור הזה? זה הכפתור שהביא לך את הקובייה. מה קפצה? ייי. בוא נראה שנייה מה קורה כשקופצים בה. אתה רואה איפשהו? אל תיגע ואל תשים פורטלים. במיוחד לא איפה שאני שם. Without the consequence of death, is this even science? אני יודע מה לעשות. יש כאן את הכפתור הזה. שים מטומטמים, אנחנו לא לחצנו להביא את הקומפניון קיוב. Excellent work. גלדוס, אני מת עליו. רגע, מה היא נתנה לה? היא נתנה את הקובייה? לא, היא אמרה, היא זרקה את הקובייה והקובייה טבעה, אז היא אומרת excellent work. תשמע, פאק. טוב, אתה לך קדימה, אוקיי? אבל... לא, אני מתאבד, לא שמתי את הפורטל כמו שצריך. בעצם יודע מה, אני פשוט אבטל אותו. למה לא שמת את הפורטל כמו ש... אוקיי. עוד אני ראיתי שלא הצלחתי להיכנס אליו טוב. טוב, תמיר, זרוק לי את הקובייה. יש לי רעיון. כשאתה רואה שאני מגיע לשם, זרוק את הקובייה. עכשיו חכה, אני אגיד לך מתי. זרוק! לא, היא קופצת, מהר! אתה צריך לקפוץ מהר, היא לא מספיקה להגיע לפורטל. הבנתי. אתה כאילו צריך... טוב, יאללה, תתחיל לקפוץ. בסדר, יאללה. מה לעשות? You are doing לא זזתי. wonderfully. שעדף גלדוס. אתה עשית את זה? לא, זה היה מצחיק. טוב, יאללה, עוד פעם. תקפוץ. קפוץ. יאללה, תפוס אותה! Excellent. לא ראיתי את הקובייה. וואי, זרוק לי אותה. מה? אני לא מפסיק. טוב, טוב. פשוט תזרוק אותה. חכה, יש! שלי! די, תחזיר לי את זה כבר! זה ילד! מה אתה עצבני? כי אתה כל הזמן לוקח לי את הדברים. בסדר, זה Congratulations בצחוק. on מה זה completing משנה, that אנחנו task. ביחד. But something seems off. I אני wonder if that אזרוק dancing את has זה. an effect on you. אני אזרוק את זה. איזה מניאק! כזה, אני אזרוק את זה. לא. נו בוא. טוב, יאללה, תן כיף. חכה, אני רוצה לתת לך כיף. בוא נרקוד. ייי! מה לך זה? כן, זה על הדיסק, אני רואה את זה.
וואי, ראית מה קורה לך? לא. ראית? אני כזה... אתה נראה כאילו שאתה מתחשמל קצת. כן. אתה נראה כאילו שאתה מתחשמל. טוב, עכשיו לא, כי... כן. Your test times show you are going too slowly. Maybe you are getting human emotions. Do you need real encouragement? Let's see if this helps. Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued. הבנתי. תראה את הפורטל השני לשם. כן, יופי. עכשיו אנחנו צריכים לקפוץ באותו זמן. 3, 2, 1 ו... 3, 2, 1. זה היה קל. רגע, הוא אומר לי לעשות F רצוף. קוביה! לא, בסדר. הסימן שלו קומפניות. אני לא יכול תמיד לעשות את זה, מוזר. די! מה צריך לעשות פה? לשים כאן פורטל. ואז... לא יודע. איך? לא, זה לא... בוא נראה, רגע, חכה, אתה עושה לי כאב מוח. איפה צריך לשים את הלייזר בכלל? הנה. תראה את זה, תראה. I am not sure how I can make these tests any easier for you. איזה מנקית. לא. אני שונא את גלדוס. גם אני. שונא אותה, אני חרא. פשוט חרא. גלוט. מה? זה אפילו לא נמח In עליי. case you were wondering, you do not need to be crushed זה כן to נמח עליך. solve this test. לא, אני פשוט הלכתי בזה כשזה היה מעוך. בוא פשוט ננסה להתכופף ולעבור את זה. יאללה, אני מתכופף. Can't decide which is my favorite. Crushers for crushing you. אני לא מת מה אתה עשו לי. זה סגור מעליי, אין לי... בגלל זה, בגלל המדרגה הזאת. היוצרים של המשחק הזה חשבו ועוד איך. אני ספרתי 3, 2, 1, 0. די! מה, זה לא... היה, כואב. לא, בסדר, אבל זה כואב לי, אני מדמם. וואו. מה זה הרעשים האלה? מאוד... לא, אני... לא. כן! ככה! 3, 2, 1. זה הקדים אותך. הוא הקדים אותך, אתה איתי, הוא הקדים אותך, אתה איתי, כי הוא הקדים אותך, שהבאתי את זה. טוב, איך עושים? טוב, חכה רק שנייה. אתה זה שיותר ותיק כאן בפורטל. מה קשור? מה זה? הולך למוח אותי. מה זה? לא, מה זה הדבר הזה? מה? איזה דבר? זה! אני לא רואה. זה מעלית... בוא אליי שנייה, זה! זה מעלית שכששמים פה לייזר אז היא עולה. איזה סתומים אנחנו! תיזהר, זה ימח אותך.
יאללה, נשים שם פורטל. יאללה. גאד. איך זה שזה אני לא... תקוע כאן. איך זה שזה לא הרג אותך? זה מעליי, דביל. אני אהיה על קונטרול ליתר ביטחון. הנה, הצלחתי, תעמוד... הצלחנו! שים את זה. חכה רגע. Do it! Do it! Do it! חכה Do רגע. it! Do it! הדברים האלה מעליי. מה? לא! תשאיר את זה! תשאיר את זה! אל תעשה כלום עדיין. אבל זה עם אחותי. לא בטוח מה... אמרתי לך שזה... גם אם אנחנו על המה... הבנתי! תעשה את זה שוב, אני יודע מה לעשות. אבל זה מה אחותי. והפורטלים שלי נעלמו. אז תשים איפה שהם היו קודם. אני יודע מה לעשות. נעלמה לי הקובייה ואני... נהרגת? לא, אבל הקובייה נעלמה. כך. בוא נראה. מה? כן, הפורטל. בעצם בוא נראה. קופץ. תכוון את זה לפורטל. תכוון אליו פה. למעלה קצת. למעלה. אתה חי? עוד שנייה מת. איפה הקובייה? מאחוריי. שיט. תזהיר אותי אם אתה רוצה שנעבור את השלב הזה מתישהו. מה? תזהיר אותי. מה אמרת? תזהיר אותי אם אתה רוצה שנעבור. מה לעשות לך? תזהיר אותי. מה לעשות לך? להזהיר אותך? אני אשחט אותך. אוי, שכחתי. לא הבנתי מה אתה אומר. לא הצלחתי, אוף. תוריד. חכה רגע, תסתכל עליי. הייתי צריך לך. אסור לי לעמוד, נכון? אני רואה אותך. כן, עכשיו אתה לא יכול לעמוד. יאללה. לא, למה זה לא עובד? אוף. אני קופץ מלמעלה, אני אמור ללחוץ בתוך הפורט הזה. בוא נראה שנייה. יאללה. אתה לא יכול לעמוד, חכה, עכשיו. אולי תגביה את הפורטל שלמעלה. לא, אין קשר. רגע, בעצם שכחתי שאני יוצא מהפורטל למעלה. חכה שנייה. אוקיי, בסדר, זה אמור לעבוד. פספסתי הייתי כזה קרוב, אתה חי, נכון? כן, אתה חי. כמה? תקפוץ, אל תרד פשוט, תקפוץ. בסדר, אני יודע שזה מה שצריך לעשות, הפעם פשוט לא נחתתי טוב על הפורטל.
באתי להתכופף שנייה לפני שזה מעך אותי. אני כבר בא לתת לך את הקובייה. אוי, הפורטלים שלי תתכופף, תתכופף, תתכופף! אמרתי לך להתכופף! התכופפתי, פשוט הייתי בטעות על המדרגה. אבל בעיקרון אתה יודע מה אני רוצה לעשות, אני רוצה להגיע לדבר הזה והוא לעבור את כל זה. מה אתה עושה? לא יודע. איפה הקובייה? היא שם. זה בא. כל כך קרוב. אני עוד מעט אעזור לך פשוט. אוקיי? הדבר הזה מעליי. לא הספקתי לעלות. הסתכלתי עליך כדי לראות מתי אתה יכול לקפוץ מתי. יש. לאן זה הביא אותך? הצלחתי. אוקיי, רק תחזור למקום הוא. יש לי כבר פורטל בשבילך. סבבה. תיכנס לפורטל הכחול. שתי הפורטלים שלך כחולים להזכירך. הכחול יותר, בסדר? מה זה? למה ש... הייתי יכולה לשים את הפורטל יותר... לא יודע. בוא נראה בעצם. אני קופץ כאן, מה קורה? אני פוגע כאן. אנחנו צריכים להיכנס מהר. אוקיי. בסדר. בוא נראה, יש שם מקום לראות פה פורטל? לא. תראה, רגע. לא, אנחנו צריכים להיכנס מהר ביחד. נו, תקפוץ מהר. 3 4 אני לחוד. איך אני יוצא החוצה? ככה. תפתח לי את זה שוב. יש לי רעיון. תפתח לי את זה שוב. נו, אני מנסה לעשות משהו שאף פעם לא ניסיתי. אני פותח. הנה, פתחתי לך. שיט! תפתח שוב. אני רוצה הבנתי מה אתה לנעול רוצה. את זה עם הבנתי. הקובייה. כאילו, להשאיר את זה פתוח. אוי, עוד פעם. לא. לא, אני פשוט לא... אני חושב שאתה יכול לעשות את זה כי בודי יותר מהיר. באמת? אני חושב, זה נראה שהוא רץ יותר מהר. לא, זה לא עובד. תנסה אתה לקפוץ. אני חושב שאטלס איטי יותר. כי פשוט בזה שרואים אותו רץ, כי בודי רץ מהר יותר. אוקיי, זה לא עבד. הספקת אבל להגיע די קרוב. פאק! תיכנס. איך אני אגיע לאיפה שאתה? מפה ידידי החבוב. אוקיי, תנסה אתה לקפוץ. הפעם תנסה לא להימעך בדלת. לא, זה לא עובד, זה לא עובד. אופס. עזוב את הקובייה, אנחנו לא צריכים אותה. תן לי שנייה לבדוק משהו. לא. תסתכל איזה מהירות. מה? בוא תראה שנייה משהו. לא, אוף. לפתוח לך? וואי, אתה לא מאמין, הדלת נסגרה בתוך הקובייה. מה זה? קבל, תפתח שוב. לא משנה. זה נראה כמו פנקייק. תפתח את זה שוב. ליתר ביטחון אני שם פורטל כאן. בוא נשים בעצם כזה. בוא נראה. בוא, תפתח שוב, תפתח. אולי מכאן בפנים אני יכול לעשות נשאר לנו 5 דקות לפרק, אז אנחנו צריכים לנחש הכי מהר.
יודע מה? יש לי רעיון, אתה יכול לחתוך את זה? כן, אוקיי, אז אני עוצר כרגע ונחזור אליכם כשנמצא את התשובה. שיט, אתה צריך... אז חזרנו לא משנה בעצם. ומצאנו שיטה, אז עכשיו אנחנו נעשה אותה. בוא יונתן. לא, שמים אחד כאן. שתמש בשלי כי לך יש פורטל שם, אז אם אני מת שוב. טוב. קיצר, אז הבנו שאנחנו אני נקפיץ אחכה. את הקובייה ומהר ניכנס לפורטל. משהו פחות או יותר. כן, אנחנו יצאנו מפגרים. הנה. אוקיי, אז נראה לי I think after שכאן, that רגע, display, בוא נשמע מה we היא should take אומרת. a break from the official testing courses. בוא נעשה עוד שלב. לא, אנחנו חייבים לציין תמיר. לצלם, כבר אנחנו בכמעט חצי שעה. טוב, נו, נעשה עוד שלב רק בשביל יונתן. אוקיי. וואו, FTW. אוקיי, יש לי דרופ ענקי. To complete this test, you need to find a set of blueprints. אוי, עוד פעם Don't צריך worry, למצוא they משהו. are of no use to anyone. Totally boring and useless. This is just a thought experiment. מכאן אי אפשר לשים פורטל. Just to די see סביר how שלא much נספיק time לסיים את זה you'll היום. waste thinking about these worthless documents. The correct time is 0 seconds. תראה איפה אני. קפוץ דרך הפורטלים שלי. זה עוזר לנו איכשהו בעצם? אין לי שמץ. אבל איך אנחנו חוזרים? אני יודע. ככה. יופי. ננסה, אני חושב שאני יודע מה לעשות. אני חושב שאנחנו צריכים... קפוץ איתי... זה לא בעיה. הרגע לחצתי עליו. רואה? איך הצלחת? השתמשתי פשוט בזה יותר נמוך. השתמשתי בזה שיותר נמוך. אוקיי, אז תעשה אותו שוב. טוב. ג'רונימו! נו, הבנתי! אחד קופץ למעלה ואחד למטה? לא הבנתי. לא, כשאתה לא... יש לי רעיון. אתה תקפוץ לכפתור. חכה, אתה תקפוץ לכפתור ואני אקפוץ לזה האחר, בסדר? מאוורר רגע ניסר אותי. לא. הרגע נוסר באמת? על ידי מאוורר ענקי. תעשה את זה שוב, אני רוצה לראות אותך. איזה מעניין. לא, אני רוצה לראות איך זה קורה. לא ראיתי את זה. זה לא בטוח. ואני לא יודע על איזה מאוורר אתה מדבר. זה כן יקרה. זה בטוח. אבי ונעשה מאוד. מה לזה? למה? בא לי. איפה אתה? זה מניאק. אני בכל מקום ובשום מקום. אני שנייה חייב לעצור את הסרטון. אז חזרנו, רק רציתי להגיד שאביר זה הכינוי של יונתן. סתם זה משהו שהיה בכיתה א', אז אנחנו תמיד קוראים לו ככה. קיצר, בוא נמשיך. תיכנס לפורטל הכחול שלי. אתה תקעת אותי בתוך לא. אתה. יש לך שתי פורטלים כחולים. יודע מה? קפוץ נכון, יש את המקום הזה. הנה, כאן. וואי. אוקיי. אני לא יודע איך זה עוזר לנו, אבל לא היינו כאן. ג'ל, אין לי מושג. טוב, איך חוזרים? ומכאן... ככה חוזרים. רוצה לנסר אותנו במסור. בוא.
אנחנו מטומטמים, אני יודע, אבל זה פשוט כיף להתנסר. אני יודע שעכשיו אתה לא קופץ, אבל אני סתם רציתי לנסות. אני ידעתי שאתה לא קופץ. אתה חושב שלא ידעתי? אני יודע, לא, אני... פשוט רציתי לקפוץ בשביל הכיף. בוא בוא נראה. נראה. אני אשים פורטל אחד פה ופורטל אחד פה. אאוצ'י. תמיר, קפוץ שנייה לפורטל שלי. למה לא קפצת? זה מה שמעיף אותי למאוורר, אני יודע. לא הצלחתי לעבוד עליך. כי אני לא מטומטם, אני קפצתי לשם בערך פעמיים לבד. אני שנייה בודק משהו? בוא נראה, למה לא הצלחתי עכשיו ללחוץ על הכפתור? מה? תמיר! לא ידעתי שאתה קופץ, אז עשיתי את זה, אז אתה נכנסת לתוך... לא, אז אני סתם באוויר, נכון? לא, כי אתה היית בצד האחר של העולם. איפה אתה? אין לי מושג. עולה במדרגות. יש לי, נראה לי, אולי. יש לי סוג של, אין לי! גבר. אנחנו צריכים עכשיו לעשות את הקובייה. איפה הקובייה בכלל? איפה הקובייה? פה. אנחנו צריכים עכשיו לקחת אותה. אני יודע איך. אתה ראית אותה? הם קופצים... כשלוחצים על הכפתור זה מעלה את ה... לא, תסתכל. כן, אני אמרתי לך את זה בהתחלה. לא, אני יודע. לא. תסתכל מעל הצינור ברגע שאני לוחץ על זה, אוקיי? כשמגיעה קובייה, תסתכל על זה. אתה רואה הקובייה? אני אמרתי לך. לא, אבל אני מתכוון שהקובייה יוצאת מעל זה. אז תשמע, אתה... נו, אז אחד קופץ למטה. אני קופץ למעלה, אתה למטה. אני אגיד לך מתי לקפוץ, אוקיי? טוב. בינתיים אני קופץ. עכשיו! לא, שיט, פספסתי. טוב, אז עוד... בסדר, זה קשה. אני יודע. אוקיי? יאללה, 3. לא, קפוץ. אני אגיד לך מתי. עכשיו. שיט, כבר... בטעות לחצתי לפורטל כבר לפני. אז תשמע, תעשה את זה כשאני אומרת. שיט, אני תקוע כאן למטה. רגע, אני עולה במדרגות. שכחתי שיש כאן מדרגות. תקפוץ לפורטל שלי. זה דרך קיצור. לא למדרגות. לפורטל של... שיט, שכחתי! אני כל הזמן שכח שיש לך פורטל. חכה, מה אתה עושה עכשיו? אוף. טוב, יאללה. אני קופץ, אני אגיד לך מה. חכה. יורד. עכשיו תקפוץ, עכשיו. יש לי! לא, זה נפל! זה נפל? זה נפל, נו מה? כנראה בגלל הנפילה. וואי, איזה קורע זה היה כזה. בום, תפסתי, שיט. טוב, יאללה, בוא נעשה שוב. הפעם תחזיק אותה מלמעלה, אני אגיד לך מתי. יאללה. עכשיו לקפוץ! מה? What the fuck? קפצתי נקודה. בוא נשתמש בפורטל שלך כדרך קיצור. בגוד לטמטום שהיה לי בפעם הקודמת. כן, אתם חושבים שאנחנו מפגרים, אבל אנחנו פשוט סתם גרועים. עכשיו. למעלה. יש! יופי, עכשיו תחזור. יש לי את זה.
אני יודע מה לעשות, אתה לא צריך להגיד לי. לא, שיט, למה? די, תחזיר! מעניין מה זה עושה. רגע, צריך עוד אחת. למה עוד אחת? צריך עוד אחת, כי יש כאן עוד מקום שצריך את ה... אני ראיתי עוד מקום שהתבלבלתי. כנראה התבלבלתי. רגע, מה זה חדר הוא? לא יודע. וואטה. קרדיט להירו TMC. אז עכשיו צריך לקפוץ לשם. לא, זה חזר לפעול! למרבה מזל, אני דווקא ניצלתי. הפורטל שלך נעשה. תעשה את הלייזר ואני קופץ, אוקיי? טוב. בסדר, רגע. ואל תעזוב את זה. טוב. נו? מה אתה רואה? יציאה. יש לך כאן פורטל? אין לי כאן מקום לפורטל. אין לך? אין לי פה מקום לפורטל. אני אבדוק רגע מה יש בפנים. יש שם עוד מקום. עוד כזה. שזה גם כן... צריך איכשהו אני צריך לסיים, תמיר. תמיר, אני צריך לסיים. נמשיך את השלב מחר, אני בסדר? אחזור אליכם בפרק הבא, לייק אם אהבתם, אם לא אהבתם תכתבו לנו מה לשפר. תנו סאב. תשתפו לי חברים, ויאללה, ביי ביי.